ועכשיו, הישר לכיכר הבימה שבתל אביב, ולך, שמעון ריקלין. ערב טוב, תודה רבה לך, יונתן. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ערב טוב לכם מהבימה. בני גנץ הבטיח לנו פאודה. גילה צביק, הצוללות, אין ועדה. יש בעיה עם מנדלבליט. זה, יש מניעה משפטית. פתאום מניעה משפטית זה כיף לומר, נכון? אין מה לעשות. אני לא סומך על... מניעה משפטית. אני חייב להגיד לך, לא סומך עליהם פה ולא סומך עליהם שם. בואו נתחיל עם בנימין נתניהו, בסוף השבוע האחרון, הראו אותו מסתכל על הים. בסדר? ו... אתם רואים, הוא יושב ומסתכל על הים. עכשיו, אני מכיר טיפה את נתניהו, אני יכול להגיד פה. ואני אומר לכם, נתניהו לא במקרה לדעתי, היה בים והסתכל לכיוון הים, בערך בשעות שבהם היה את כל המבצע הזה. תשימו לב תמיד מה נתניהו אומר, הוא לא מדבר סתם, הוא תמיד נותן טיפה רמזים. והסיפור הזה שפתאום הוא יוצא ומסתכל בקיסריה על הים, פתאום באותה... הנה, הוא קיבל את הטלפון עכשיו על החיסון. בוצע. אוקיי, זה... זה סתם הערה שלי. הילד בן 9. אני אומר, תשימו לב לדברים האלה. מה קרה? שאלתי את עצמי שראיתי אותו שם יושב, מה הוא יושב פתאום על החוף? זה לא פעם ראשונה. מוקף אנשים, גדי טאו בערב טוב. חשבתי שזה קשור לצוללות, לא, מה הוא מסתכל עליה? כדי שיבוא הצוללות שלו. תתאבו. יפה, יפה. אני רוצה עכשיו לעבור איתכם לאייטם הבא, אנחנו נעשה את זה במהירות. בואו נשמע את שלמה בן עמי, הוא היה שר חוץ לנדמה לי של מדינת ישראל. בואו תשמעו איך הוא... הוא רוצה למכור אותנו לפלסטינים, ועכשיו הוא מדבר על להרוס את המדינה. בואו נראה אם הוא סיטואל בטובה, מה הוא אומר על הציבור החרדי. ואיך הוא מדבר על... האוכלוסייה החרדית מחוללת פשע מתמשך נגד האינטרס הציבורי בישראל. ההיצמדות הזאת, אנשים שמעולם לא היו ציונים, מעולם לא היו לאומיים, ההיצמדות הזאת, לעתינים של השלטון, עוד ועוד ועוד תקציבים. האוכלוסייה החרדית מבצעת פשע מתמשך. כאילו, תראו, יש בעיה עכשיו, דווקא אחוזי ההדבקה אצל האוכלוסייה החרדית בירידה. דווקא אצל האוכלוסייה הערבית, ההידבקות, אחוזי ההידבקות בעלייה. למה ממשיכים לחפש את החרדים? מה יש להם מהחרדים? אני שואל דווקא אתכם, מי שרוצה לענות. זה לא לחפש, זה הסתה בצורה הכי מבחילה פשוטה. ומגילה. ואתה יודע מה עצוב? כי יש לנו אתגר עם החברה החרדית. יש לנו אתגר רציני, ואתה קורא דוחות של ה-OECD, שאם החברה החרדית, אם החרדים לא יתחילו ללמוד ליבה, אנחנו נהיה בבעיה. אני לא מדבר על הקורונה. אוקיי, מכאן להפוך אותם למפיצי מחלות. ברור שלא. אופי דם, כאילו, מה, אתה מבין? אבל הבעיה היא שכל פעם מייצרים את השיח הזה של השנאה. תראה, גם אתה היית בצבא, אני הייתי בצבא, גדי היה בצבא, זה לאף אחד מאיתנו לא נחמד שיש אוכלוסייה שלמה שלא הולכת לצבא. נכון. אבל השיח הבאמת המסית והמדהים הזה... אבל אני אומר לך, למרות שאני קצין בצבא, ויש לי 3 ילדים בצבא, למרות שאחד עכשיו ישתחרר, כן? גם התחתן. אבל אני אף פעם, תודה, אבל אף פעם לא שנאתי חרדים. אני אוהב חרדים, ואין מה לעשות. תמיד כשאני רואה חרדים יושבים ולומדים, תסלחו לי, מה לעשות? אני כיהודי שמאמין גם בנצח ישראל וגם בתורת ישראל, זה מרחיב לי את הלב, ואני רוצה שתראו את הפוסט הבא, ציוץ, איזה פוסט שעושה השוואה. מאוד מעניין, ההשוואה, אם אתם רוצים להגיב, בבקשה. הוא כותב ככה, כן? יש לי הרבה ביקורת על החברה החרדית, בדברים מסוימים גם כתבתי אותו לא פעם. אבל בסופו של דבר, כמו שאומרים, הטבלה לא משקרת. תראו מה חשוב להם, על מה הם נלחמים ועל מה אנחנו נלחמים. אנחנו רואים פה תור, כן? מצד אחד לקניות, ומצד שני, חברים יושבים ולומדים. אתם שותקים, זה... אני, לדעתי, זה לא... אתה לא... אני לא מרשים אותי יותר מדי. לא התרשמת. אנשים שאחרי כמה זמן לא היה קניונים, רוצים קצת לעשות שופינג, לא רואה בזה משהו. תראה, החברה החרדית, יש אמרה מאוד יפה של חז"ל, שאין חרב מתחדדת אלא על ירך חברתה. אוקיי? כלומר, אנחנו מתווכחים, אנחנו מקיימים דיון, אנחנו צודקים, אנחנו לא צודקים. זה עדיין תרבות הדיון היהודית עדיין מתקיימת, ותכף אנחנו נעבור לגדי טאו ולצנזור שהוא עובר, ויש מקומות, גלעד, ואתה תגיד לי שזה לא קשור,
ואני רומז שאולי זה קצת כן קשור, הכל קשור בהכל. הם עדיין מקיימים דיון, אנחנו נמצאים בחברה, שגם אתה עברת, קראו לי לסגור את העיתון שלך פחות או יותר, שאנשים לא רוצים לקיים דיון. אז אתה יודע. זה לגמרי נכון, וזה דווקא מגיע מצד הפלורליסטים מטעם עצמם, ואבירי חופש הביטוי מטעם עצמם, כי הדבר הכי קל שאתה סותם פיות, זה להגיד שאתה מדבר בשם חופש ביטוי, ואנשים מתבלבלים. אז בוא נראה שאתה את הפלורליסטים ואת הליברליים, לפני שנתחיל עם גדי טאוב, את האייטם. אני רוצה שתראו דבר שבאמת, אני אומר לכם, צופים יקרים, לא מפסיק לזעזע אותי. תראו, מצד שמאל אנחנו רואים את דגל ישראל, את מגן דוד, משולב בצלב קרס, זה מגיע מפראבדה, בתחילת שנות ה-70. מצד ימין אנחנו רואים מהמפגיני בלפור, שוב, מגן דוד עם צלב קרס, זה אצלנו פה, במדינת ישראל, מדינת היהודים. בירושלים. אני מבקש מכם באמת, גדי טאוב, תעזור לי, תעשה לי סדר. איך הגיע המצב? הבנתי שאנחנו מתווכחים על יהודה ושומרון, ומתווכחים על מסתננים, ומתווכחים על טבעונים, ומתווכחים על מה שאתם רוצים. תשמע, זה אין גבול. יש פה השמאל, העולם הפוליטי שלו התרוקן מתוכן, ומה שנשאר לו זה הרשעות של הימין, להגיד שהימין הוא רשע, ובדבר הזה הם נאחזים. אז עכשיו זה הרוע המוחלט, וזה קורה עולמית, זה לא קורה רק אצלנו. האליטות הליברליות מתארות את כל מי שלא מסכים איתם. מוסי סימי, יש לנו, נדמה לי מה שהוא אומר, יש לנו משהו באנגלית כזה. את כל מי שלא מסכים איתם כנאצי, זה מה שעשו לטראמפ עכשיו 4 שנים. האליטה הליברלית האמריקאית עשתה ממנו נאצי. עכשיו אתה מדבר עם אנשים, אתה יודע, אני מתווכח עם חברים שלי. הנה, אתה רואה, אתה צודק, אתה רואה, שים לב, דמוקרט בכחול, האדום זה לא רפובליקנים, נאצי. או נאצי, כן. כן, מה שאמרת, זה all over the place. כן, אז והמדיה יש לה שקרים ממוסדים, כמו השקר שטראמפ אמר שיש אנשים נחמדים בשני הצדדים, כאילו הוא התכוון לנאצים. למרות שהוא אמר בפירוש אחרי זה שהוא לא מדבר ברמה, הוא אמר, אי אפשר יותר ברור מזה. זה בעיניי הסיפור. מה שקרה בארבע שנות טראמפ, זה הלכה המדיה. הלכה המדיה. שום דבר ש... גדי, אבל אתה רוצה צריך חיים כאן עם גדי, גדי. אנחנו תכף נגיע עכשיו למדיה, ולסיפור המטורף שאתה מפרסם, שלי חידש המון, ואני כבר אומר, אתה תותח, ואתה עושה עבודה של צערי, רוב הכתבים לא עושים. אבל אני רוצה עדיין להתעכב איתך על נאצים. לא רועדת להם טיפה היד? נאצים? מה אני צריך להקרים פה? מחנות ריכוז? הם לא בורים, גלעד. חלקם בורים. הם בורים? כן. הם לא יודעים מה זה מחנות ריכוז, הם לא יודעים מה זה שואה? הם רואים מישהו חושב אחרת, הם גם מקשרים את זה, הוא גם, לא יודע, הומופוב, שונא זרים, זהו, נאצי, תהליכים, הכל זה, זה לא בדיוק, זה לא, איך היה אומר? זה לא ההיטלר של התאי הגזים, זה ההיטלר של הלפני, של אל הבדולח אולי, כן? זה אנשים באמת עם אפס יושר אינטלקטואלי, זה מה שכן, לא, זה כן... לא, וזה גם זה ברמה, יש בזה כבר משהו פסיכולוגי, יש פה משהו פסיכוטי, שאנשים שבכלל לא חושבים מונחים פוליטיים, בכלל לא חושבים במונחים של אחריות, חושבים רק במונחים של דמוניזציה. אתה מסתכל ואתה אומר, וזה בא מהאליטות. אז אתה יודע, אני אומר, במאה ה-18, לפני היות הדמוקרטיה, ההוגים, חלוצי הדמוקרטיה אמרו, איך תהיה דמוקרטיה אם העם לא מספיק משכיל ולא מספיק חכם? ואני אומר, אנחנו רואים, הבעיה של הדמוקרטיה זה שהאליטה לא מספיק חכמה. בכל מקום שאתה מפקיד את זה בידי האליטה, האליטות הנוכחיות, זה לא האליטות של מפאי, זה לא האליטות של מפאי. לא, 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 זה אוסף של פקידים שחושבים שהם... זה הצד הליברלי של האליטה פשוט יצא מדעתו, זה תופעה פסיכוטית למחצה. אז בוא נעבור, אני רוצה לעבור למאמר שלך, מאמר שבאמת אדיר. אמר נפלא, אני צייץ אותו גם מחדש, אתה תותח, באמת, כתבת נהדר. מאמר שעורר הרבה עדים גם בניסיונות ההשתקה שלך, כן. מכל מיני אנשים שבאו בטענות, אבל לפני שנדבר על ניסיונות ההשתקה שלך ושל העיתון שלך, גם שלי, אני רוצה לשאול אותך, מה כתבת במאמר, ואני מציע לצופים שלכם, שלנו, להקשיב היטב ולראות היטב, כי לא תשמעו את זה בשום ערוץ אחר. גדי טאוב יספר לכם, גדי. אז אני אגיד דבר מאוד קצר. התקשורת שעשתה מטראמפ נאצי, היא עשתה מהדמוקרטים מלאכים. עכשיו, השלטון הדמוקרטי תחת אובמה, זה אחד המושחתים תולדות ארצות הברית, זה שלטון שהשתמש במשטרה חשאית וברשויות ביון כדי לחדור לתוך הקמפיין של מועמד יריב. זה דבר שעושים אותו בדיקטטורות של העולם השלישי ובשלטונות טוטליטריים. זה דבר מסמר שיער, וכל המדיה התגייסה
להסתיר את זה. בצד השני, עשו איתרוג גמור של השמאל, ובראשם ג'ו ביידן. עכשיו ג'ו ביידן, משפחת ביידן זה לעניות דעתי, ביידן הוא אחד הפוליטיקאים המושחתים ביותר שדרכו על הזירה. למה אתה אומר את זה? כי תשמע, כי כל מקום שג'ו ביידן היה אחראי בו על מדיניות החוץ תחת אובמה, הבן שלו בא בעקבותיו והתאשר. פעם אחת זה מחברה מושחתת שנקראת בוריסמה, שג'ו ביידן בעצמו השוויץ שהוא סגר את החקירה נגדה. כלומר, שהוא דרש לפטר... כן, שהוא דרש לפטר את התובע שחקרת... באוקראינה, את התובע שחקר באוקראינה. החברה המושחתת הזאת, ידע למה היא לוקחת את אנטר ביידן, נכון? היא משלמת לו עשרות אלפי דולרים בחודש. אנטר ביידן עצמו הודה... אין לי ניסיון באנרגיה, אני לא מכיר שום דבר באוקראינה. ועדיין הוא מיליונר. ואמרו לו, האם זה קשור לזה שאתה הבן של ג'ו ביידן? מה, אני מניח שזה, מה הוא אמר? אני מניח שזה עזר, זה לא הביא. לא, היא שאלה אותו ישירות. אם לא היו קוראים לך ביידן, היו לוקחים אותך, והוא אמר, תדעת מה, כנראה שלא. עכשיו בוא נדבר על סין. על אוקראינה אנחנו מכירים, ואז ניסו להאשים גם את טראמפ. בואו, תקשיבו טוב, צפים יקרים. זה הסיפור. תקשיבו על סין. כי אנטר ביידן בא באייר פורס 2 יחד עם אבא שלו בדצמבר 2013, כשהוא היה סגן נשיא וממונה על המדיניות מול סין. הוא הגיע במטוס ומהמטוס יורד איתו הנטר ביידן. 10 ימים אחר כך, הבנק הלאומי של סין, שזה זרוע של המפלגה הקומוניסטית, וזרוע של השלטון כמובן, מקים עסק, קרן השקעות, יחד עם רוזמונד סנקה. רוזמונד סנקה זה קרן ששני השותפים במיזם שלה, זה הבן של ג'ון קרי החורג, קריס היינץ, והנטר ביידן. זאת אומרת, ממשלת סין משקיעה הון תועפות בקרן של הבן של. עכשיו, אתה יכול להגיד... של ביידן ושל ג'ון קרי, שהיה שר מזכיר המדינה. יכול להיות שהם חשבו שאלה אנשי העסקים הכי מעולים להפגיד בידם את כל הכסף הזה. מצד שני, אתה אומר, אולי פשוט הם עושים אותו דבר שהסינים עושים בכל מקום בעולם. הם קונים פוליטיקאים. עכשיו, מה שלא נכנס כל כך למאמר, ואמרו שם רק קושי. הביידנים היו מעורבים חברה בשם CEFC. החברה הזאת זה חברת פרונט של המודיעין הסיני, שמשחדת פוליטיקאים מכל העולם. והיא הייתה תחת חקירת FBI, חקירת קאונטר אינטליג'נס, שמאשרים אותה בתי הדין פיסק, בתי הדין לריגול, אישרו חקירה של החברה הזאת, ואנטר ביידן יוצא ללא פגע, וכשאסרו את אחד הבכירים בחברה הזאת, הטלפון הראשון שהוא עשה זה למשפחת ביידן. אז הדבר הזה קורה, לא חשוב שהוא, הוא פעם עשה איזה, הוא שלח לביידן יעלום של 24 קראט, לבן של ביידן. הוא אמר, חכה, לא ידעתי שזה שוחד, חשבתי שעשיתי, באמת? 24 קראט? אתה לא מקבל יעלום? זה יעלום של... מי לא מקבל יעלום של 24 קראט? אתה לא מחברים. ברור. אבל את הדבר הזה לא חוקרים, בעוד שמטרטרים לנו, שטראמפ הוא סוכן רוסי 4 שנים, כמה מספרים לו את הסיפור הזה? עכשיו יש לך משפחת ביידן מעורבים עם המודיעין הסיני. לא תגיד משהו. גדי, למה אני קצת, אני יכול להגיד מעורה, קורא כל יום, אתרים, טוויטר, מה שאתה רוצה. אני לא ידעתי שממשלת סין השקיעה בקרן של הבן של ביידן. אתה יכול להסביר לי למה? אני יכול להסביר לך בדיוק, מפני שהמדיה עושה, יש לה מלאך ושטן, השטן זה טראמפ, וביידן מאותרג. והתקשורת גם בארצות הברית, הרי המדיה החברתית, טוויטר ופייסבוק, פשוט חסמו את התחקיר הזה, פשוט חסמו, אתה לא יכול לשלוח את הלינק. אסור היה לדבר על זה. ואז כל העיתונים התחילו להגיד שזה דיסאינפורמציה, וצריך להילחם בדיסאינפורמציה וזה, אבל התברר שהתחקיר הזה אמת, הם השתיקו אותו בגלל שהוא אמת. ואז כל הדרוקרים, והאלדד יניבים, ונחום ברנע, ונדב אייל, והעין השביעית, וכל ביקור... מה הם הסיקו מהמסקנה הזאת? הרי השתיקו פה את האמת, שצריך להילחם בדיסאינפורמציה, צריך להשתיק את הימין. ינון מגל וריקלין, אמר אלדד יניב, הם, איך הוא קרא להם? לא זוכר, מפיצי השקרים. אז בקיצור, מה הם למדו? הם למדו מאמריקה שמה שעושים פה בבריונות... מה, ועיוו את זה לישראל? עיוו לישראל. לכן זה כל כך חשוב לראות מה... שמשתיקים, ירבים, מה זה שרביב דרוקר קורא לסגור איתו? לטפל. לטפל. הוא קורא לטפל בישראל היום. לטפל. זה שעיתונאים עומדים בראש המאמץ נגד חופש העיתונות, זה דבר, אתה יודע, פוער, אתה מסתכל על זה פשוט בתדהמה הגמורה. זה טקס הקבורה של העיתונות, לצערנו. אבל אני אגיד לך, אתה יודע איפה זה התחיל? זה התחיל באוסלו. אני הבאתי בספרי המעולה, ניידים ונייחים, הבאתי ציטוט מיגאל קרמון, שאמר שהוא, כשערפאת הגיע לפה, ב-94, הוא הקליט את הנאומים שלו שקוראים לג'יהאד. הוא בא לזה, הוא אומר, לנחום ברנע. אמר לו, תדווחו על זה, תראו את זה. הוא אמר לו, אני לא מדווח על זה. אמר לו, למה זה האמת? נחום ברנע, אמר לו, לפי דבריו, אין דבר כזה אמת, יש גרסאות שמקדמות אג'נדה, לא הבנתי, יגאל קרמון בא לנחום ברנע. עם קלטת של ערפאת,
שקורא לג'יהאד. הרי באנגלית אמרו שלום שלום, בערבית הוא אמר חכו זה רק ההתחלה, זה הדרון. נאום יוהנסבורג. אז יגאל קרמון בא עם הקלטת הזאת לנחום ברנע, ואמר לו תדווחו את זה, הנה תראו מה קורה. הוא אמר לו אני לא מדווח על זה. הוא אמר לו זה האמת. אמר לו אין דבר כזה אמת. יש גרסאות, הגרסה שלך היא נגד השלום. נחום ברנע ככה אומר לו, אין אמת, יש גרסאות שלך. אז ככה זה התחיל, ועכשיו בשם האמת, אלדד יניב יסתום פיות, רביב דרוקר יסגור עיתונים, זה אתר העין השביעית, שהוא אתר ביקורת התקשורת. טוב, זה בדיחה, העין השביעית זה הבדיחה, זה הקרקס הכי גדול. קורא לסתום את הפה לעמית סגל. אז זה ברור, כאילו אין שקרים בשמאל. הם נלחמים בשקרים? לא, הם נלחמים בימין. זה פשוט, אז אני רוצה להמשיך איתך. אני במוצאי שבת פותח את הפלאפון, הבדלה והכל, ואני מתחיל לראות אנשים שתוקפים את עצם הפרסום של המאמר שלך. מה עושים פה? לא נותנים לגדי טאוב לדבר? כשאתה קורא את זה, אתה לא בהלם מזה? קודם כל אני לא בהלם מזה. דבר שני, זה לא מזיק לי כמו שאתה יודע. זה ככל שיצעקו יותר חזק, אז ישמעו אותי יותר. אז אני גם נהנה, אני חייב להגיד, מכל ההתקדשויות האלה, גם כי אני חובב ריב ומדון. אבל אגב, הם לא מביאים שום דבר שמפריך, כן? הוא כל הזמן מבקש. ברור, שום התייחסות. תראו לי מה מפריך. אני ראיתי, וגלעד היה לצידי, גלעד היה ביבליוגרפיה. אז כל פעם בא זאת ציפי שמילוביץ' מידיעות אחרונות. תבין, כתבת של ידיעות אחרונות, כתבת של ידיעות אחרונות. פחד אלוהים, אתה אומר לעצמך, מה זה? אמרתי, אתה תמיד אתה אומר, טוב, אולי הם יודעים משהו שאנחנו לא, ואולי כן יש להם מקור. היא ניסתה להגיד, פוקס, אמרו שהמאמר הזה זה שטויות, ורוסי ג'ונה הפריחו אותו. ואמרתי לעצמי, זה לא נכון, כי אנחנו יודעים שזה לא נכון. והבאתי ללינק, היא אמרה, פוקס בעצם לא הפריחו, אבל להם כן. רק וול סטריט ג'ורנל זה רק הדעות. כן, ואז גם התברר שגם זה לא נכון, כן? זה פשוט, אין שום משמעות. אבל זה עושה להם חור בתפיסת עולם. אתה מבין, אתה משבש להם זה את הדבר הזה. אבל גדי, אסור לנו לטעות, אנחנו חייבים להישאר בעובדות. אנחנו אסור לנו להיות כמוהם. למה אני אומר לכם את זה? כי אני רוצה לעבור לטראמפ ולרעיון שלו היום, נדמה לי בפוקס, שהוא אומר העונה הכי גדולה שהייתה בהיסטוריה, והוא ממשיך להגיד אני אנצח. ואני שואל את שניכם, מי שרוצה שיענה ראשון, יש עוד למה לקוות? אני חושב שכן. עוד פעם, אנחנו לא נהיה כמוהם, תנמק למה. קודם כל, מהרגע הראשון צריך לשים על שולחן שרוב מוחלט של הסיכויים שביידן יהיה נשיא, לצערנו, אבל זה לא הסיפור. כי אם לא היה בכלל ספק לגבי תואר הבחירות, וביידן היה מנצח, אז היינו מתבאסים, אבל זה מה יש. זה שמנסים לצייר את כל העתירות עכשיו כאיזה משהו מטורלל והזוי, זה פשוט שקר ועונה. אני ראיתי בערך חודשיים לפני הבחירות, דיק מוריס, שהוא אחד כרגע מקורבים לטראמפ, הוא היה לפני זה יועץ בין היתר של ביל קלינטון, והוא הראה בפירוש איך התרחיש שקורה עכשיו עלול לקרות באמת אחרי הבחירות. אנחנו מדברים על הצבעות בדואר שלפיהם פתאום ביידן יקבל מסה אדירה של קולות, כן, אחרי שטראמפ מוביל באופן מאוד משמעותי. זה מה שקרה, כן. ושמי שיכריע את הבחירות זה נשיא בית המשפט העליון, או בעצם בית המשפט העליון של ארצות הברית. וגם הדמוקרטים התכוננו לזה, ולכן בשימוע שאלו את ברט, השופטת שמונתה ממש לפני הבחירות, האם היא תפסול את עצמה במקרה שהבחירות יגיעו לפתחו של בית המשפט העליון, אז שלא יבלו את המוח. גדי טאוב, לסיום. אני יכול להגיד לך שמה שקרה לי, כולם אומרים לי עכשיו כשמנסים לעשות דלגיטימציה ולהתקיף את המאמר על הביידנים, אז אומרים, טאו, בטח הוא אמר גם שטראמפ לא הפסיד. כי אני לא יודע מי הפסיד או מי לא, אבל תראה ככה עושים את הדלגיטימציה, כי זה לא מה שאמרתי. אמרתי שאי אפשר לדעת, אמרתי שברור שההונאות, אנחנו לא יודעים כמה ואנחנו לא יודעים אם זה מכריע, ואני בעיקר כרגע שרוי בערפל. כל אלה שיש להם דעות נחרצות, גם אלה שלא היה וגם אלה שכן היה, אני לא מבין לגמרי על מה הם מתבססים. אבל השיטה היא לתאר, לעשות מה שגלעד אמר, דלגיטימציה של כל מי שטוען שהיה פה משהו. למה לא לדווח? אם יש לך אנשים ממקור ראשון שעבדו בקלפי ומעידים, למה לא לדווח על זה? כי זה נגד לסיום גדי, מה אנחנו צריכים לעשות כימין? הרי מנסים לסתום לנו לטפל, לסגור את ישראל, לטפל בישראל היום. למה מפסים מאמרים שלך, אותי ואת עינון בכלל צריך להגלות? מה לדעתך אנחנו צריכים לעשות? להמשיך לומר את האמת, מה זאת אומרת? פשוט. לא, ובאמת לא לפחד, כי זה קשה. זה לא פשוט. זה קשה. זה לא פשוט כי מחפשים אותנו. נכון. זה לא פשוט. אבל צריך להיות חסים. ויום אחד אולי נספר את כל הסיפור. גדי טאוב בתותח. תודה רבה. תמשיך לכתוב מאמרים באמת מדהימים. תודה. אני מזכיר מהם, באמת. אני ראיתי דברים שלא למדתי. בכיף. אתה פשוט מעולה. תודה רבה לך. מעולה מאוד. פרנסה, שתי דקות, תחזרו אלינו.
חזרתם עלינו, ועכשיו לחיסול של ראש תוכנית הגרעין באיראן, מוחסן פרחי זדה. פחרי זדה. פחרי זדה, התקדמנו. דוקטור ערן. לרמן. לרמן, ערב טוב. ופחרי, אמרת לי, זה גאווה. היה, כן. אז גאוותה של איראן... נפגעה מאוד. נפגעה מאוד. כן. עכשיו, זה לא נכון שהוא מדען סתם. האיש הזה הוא קסם סולימני של תוכנית הגרעין. כן, קודם כל הוא קצין בכיר במשמרות המהפכה. תת-אלוף נדמה לי. תת-אלוף בדרגתו. כן. והוא מוביל את הצד, את פרויקט הנשק. זה לא מדען, זה לא פיזיקאי גרעין. כשאתה אומר הנשק בעצם, אנחנו מדברים על החיבור של הפצצה לטיל. כן, לקחת את החומר הבקיע, לדעת איך ליזום אותו, ואחר כך איך לדחוס את כל הדבר הזה לראש חץ של טיל. זה בדיוק מה שהוא עסק בו עוד לפני 2003. החומר הזה מתועד בארכיון שהובא בדרך פלא ארצה. ראש הממשלה התייחס לנושא הזה בהצגת הדברים. הוא מזכיר את השם שלו. כן, כי הארגון שהיה ידוע וחשוף שעסק בתוכנית הנשק, ארגון עמד, הוחלף באיזה משהו עם שם תמים, SPND, אבל זה אותו דבר. זה אותה חיה וזה אותו איש. ולכן, איך אני... תגיד, כמה איראנים, כשהם קולטים את זה, אני אשאל את זה ככה, הם יותר עמומים עכשיו מסולימני? מה, כמה מגנומטר פה? תראה, יש כאן שני צדדים. סולימני היה אישיות הרבה יותר מוכרת, הרבה יותר צבעונית. בן אדם שדיברו עליו במושגים של מנהיגות... אבל נפגע בחוץ לאיראן. פה זה בן אדם שנפגע בפרברי טהרן. אבל הוא חוסל בעיראק, בנסיבות שבהם אתה יכול לעלות על הדעת, שהמודיעין האמריקאי היה לו מאמץ לא כזה גדול לעלות על עקבותיו. פה, בלב פרבר שלב של עיראק, זה מוכיח את מה שהוכיחה גם ההחרמה של הארכיון, מה שהוכיח גם האירוע... של אל-מסרי, איש מאל-קאידה, שאיך אומרים אצלנו, מצא את מותו, תעלומת הפיצוץ בנתנז, האיראנים חשופים עירום ועירים. אז אני רוצה להגיד לך שהערב פורסם שהיה עוד חיסול כנראה של אחד ממפקדי משמרות המהפכה, ברכב שלו כשהוא נכנס מעיראק לכיוון סוריה. כתבו את זה לפני דקות לא רבות, זה עוד אין לזה אישור. אני רוצה לשאול, האם החיסולים האלה, המתגברים וההפצצות בסוריה, והסוג, אני לא אגיד אישור, אבל אנחנו מראים שאנחנו בעניינים, האם באמת התיאוריה שאומרת שישראל רוצה לפתות את איראן להגיב, כדי שטראמפ ייתן להם את הפצצה על הפצצה בנתנז, נכונה? קודם כל, אני לא הייתי נכנס לעסק של לאשר או להכחיש מי עומד מאחורי. לגבי המערכה בין המלחמות בסוריה, זה נושא מוכר וידוע, אם כן. כי ישראל מקפידה לא, בדרך כלל לא... בדרך כלל, אלן כן היא מגיבה. אלן כן היא מגיבה למשהו נקודתי. נכון. לא לוקחת אחריות על פעולות נקודתיות, וזה נבון מאוד. במקרה שפחרי זדה, מה אני אגיד לך? זה מזכיר לי שעימד מורניה הלך לפגוש את, את האוזרעין. באו אליי, שאלו אותי, אמרתי, תראו, זה מזכיר לי סצנה שאני מדמיין עם אינספקטור קלוזו. הוא בא לאלמנה, הוא אומר, מדם... לפעמים התחיל לדבר בצרפתית, כאילו. מדם... היו למנוח אויבים, אז היא מראה לו את ספר הטלפונים של ביירות, ורשימת המדינות החברות באום. אז לגבי פחרי זדה, אנחנו בערך באותה ליגה. באותה ליגה? הסעודים, כל המפרציות, לא מעט איראנים שמתאבים... לא ענית לי על השאלה, אבל דוקטור... אבל לא ענית לי. אבל, מדינת ישראל, ובעלי בריתה באזור, והממשל האמריקאי, חשוב להם לשדר מסר מאוד ברור. זאת לא סוגיה דיפלומטית מן המניין שהממשל הבא הולך לרשת כשהוא ייכנס לתפקידו. זה מערכת שבה או שהוא יפעל בתקיפות מול הכוונות האיראניות, או שיש אופציות אחרות. תגיד לי, זה שעכשיו התחילו החיסולים האלה, האם יש פה יחידות שחיכו, היו רדומות? ישראל יודעת שעוד חודשיים הממשל בארצות הברית עלול להשתנות, והיא אומרת עכשיו, אני אקבע עובדות בשטח שביידן, כמו שאומרים אצלנו בשכונה, יאכלת על הקרדה. תראה, אני לא מזדרז... זה גילה דיבר איתי על הקרדה. לא, אני לא מזדרז לתת פירוש יתר לעיתוי של מבצעים, ולא משנה מי עושה אותם, אני חושב שהרבה מאוד זה פונקציה של הזדמנות מבצעית. מודיעין, וגם התכנות, כן. אנחנו, האמריקאים, מה שמזדמן לנו לפעמים ליד, עושים... מורידים. כן, אבל, וראיתי דברים כאלה גם בעבר, ג'אברי בעזה. אבל מה אתה חושב, אם באמת ביידן ייכנס לבית הלבן, מה אתה חושב שתהיה השפעה לגבי היחס לאיראן והסכם הגרעין? כן, החברה שביידן מינה עד עכשיו, יש בה אנשים שמבינים שאיראן זה לא ידיד.
ג'ייק סליבן, מבין את זה? ג'ייק סליבן, טוני בלינקן, תראה. זה לא דוקטרינת אובמה שאיראן בסוף תהיה ידידה? זה בן רודס דחף את זה, והיו כאן... בן רודס, עוד לפני זה היה דוח של בייקר, הם כתבו שם... נכון, הם כתבו דוח על זה. לא, זה כמו שאני יודע, סליבן... בייקר המילטון כתבו מסמך שאובמה... סליבן היה מעורב במסע ומתן, אבל זה בא מלמל. המסע ומתן הזה נוהל על ידי אובמה ועל ידי ג'ון קרי. ואני מאוד שמח ששלחו את ג'ון קרי להתעסק עם... בסביבה. לא, מה שגילת שואל אותך, האם יימשך הקו של אובמה בעקבות הדוח של בייקר המילטון, או לא? גם אצל אובמה היה יותר מטון אחד. אני ישבתי, עוד הייתי בפנים. למשל, שר האוצר אז היה ג'ק לו, יהודי חם מבוסטון, והסנקציות על איראן בכמה תחומים נמשכו, ואת חיזבאללה המשיכו לחנוק. זאת אומרת, לא כולם, אפילו כן, אבל כבר היה את השיחות הסודיות. לא כולם היו אותו הדבר. לא היו כולם אותו דבר, ואני גם חושב שבממשל ביידן, הטון יהיה הרבה פחות פייסני ממשל 60. נעבור לשאלת המיליון דולר? יש לך מיליון. כן, לי אין. אם אתה תענה נכון, תקבל מיליון דולר. אבל אל תתחמק. נו. מה איראן הולכת לעשות? מעט. מעט? הם כבר אמרו. הפנקס פתוח והיד רושמת. זה המשפט הקבוע. כן, כן, אנחנו נגיב בזמן ובמקום. לא התכוונתי לפיגוע. האם יש סיכוי שבמקום פיגוע, איראן תגדיל את הייצור של האורניום, והיא תאיץ את ההתקדמות של כיוון הפצצה כתגובת נגד? היא כבר עושה. זאת אומרת, יש סדרה של פעימות מתוכננות. אבל הזעזוע הוא כאן גדול מפני שהוא אומר להם שהם חשופים, וכל דבר שהם עושים, יש מי שיודע. וזה אומר שהם לוקחים על עצמם סיכון ברמה גבוהה מאוד אם הם נכנסים להצעה שמקרבת אותנו ואת האמריקאים לנקודת החלטה. אגב, החיסול הזה, עד כמה הוא באמת משפיע ספציפית על הפרויקט הגרעין? כן, קשה לדעת. זה מורידים ראש צוות. אני מכיר מקרים שארגונים התאוששו מהר מאובדן, ומקרים אחרים שלמשל, אני יודע, מנגנון הגזרה המערבית של פתח אחרי אבו ג'יהאד כבר לא היה שם. אחרי שמורניה עזב אותנו, מנגנון פיגועי חול של חיזבאללה עשה דברים, חוץ מאשר בורגס, לקחו 5 תיירים ישראלים, חלק מהם היו ממש קומדיות, כמו בתאילנד, שהוא הוריד לעצמו 2 רגליים עם המטען. אז עכשיו שחררו אותו בשביל הבחורה האוסטרלית. אז לפעמים, דקפיטציה קוראים לזה באנגלית נקייה, כן? עריפת ראש, לפעמים גורמת בלבול לא קטן לפעמים. לחשת פה בשקט שאם היא תמשיך להאיץ את זה, אנחנו מגיעים לנקודת ההחלטה. אנחנו... ואני שואל אותך... המכון שלנו, מכון ירושלים לאסטרטגיה לביטחון, אמר את זה כבר בסוף שנה שעברה, 2020-2021, אנחנו נכנסים למסדרון החלטה. האם, לשאלה האחרונה לסיום... דווקא עכשיו מתחלף ממשל. כן, האם בחודשיים האחרונים אתה צופה התכנות שטראמפ יגיב? אתה חושב שישראל חכם לה לעשות את זה? בוא נשאל את זה ככה. זה דחוק, מפני שכשאתה שרוי בבעיית לגיטימיות קשה, המערכת הביטחונית... אתה מדבר על טראמפ או על ישראל? על טראמפ. על טראמפ. המערכת הביטחונית האמריקאית כבר נכנסת לחשיבה... למוד אחר. מי יפקד עליהם בעוד חודשיים. זה לא כל כך פשוט. מבחינתנו, איך אומרים? הארגז שלנו מלא וגדוש בכל מיני כלים. מעניין מאוד. אגב, בכיר בשלטון הישראלי, טוב, אני לא אגיד את זה. דוקטור אורן לרמן, אני אגיד לך זה הפרסומות. דוקטור אורן לרמן, תודה רבה. אפילו שהשארת אותנו גם, חוץ מהידע. תודה רבה. פרסומות, דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ובגלל הדרמה, או המיני דרמה היא, עם היועץ המשפטי לממשלה, הזקנו לפה במסוק את עורך דין שמחה רוטמן, הפרשן המשפטי. שלום וברכה. ערב טוב. עד כמה זו דרמה מ-1 עד מנדלבליט, שהוא אומר לבני גנץ, מוציא לו כרטיס צהוב, שלא לומר כרטיס אדום? טוב, תראה, זה שהוא הוציא את הכרטיס, זה בעצם מראה עד כמה רציני היה עבודת המטה, נקרא לזה כך, שבני גנץ עשה לפני שהוא... אבל הוא הבטיח פאודה! שמחה, הוא הבטיח פאודה! הם יתבעו אותו עוד, אתה יודע, על שימוש נלוז במושג. זהו, הוא הורס להם את המותג. אבל אני אומר,
גם אחרי זה, כמובן שליועץ המשפטי לממשלה אין סמכות לעצור. מה הנימוק שלו היה? בוא נדבר ברצינות שנייה. למה הוא צריך? לא, ברור שיש הליך מתנהל. כשיש הליך פלילי מתנהל, אנחנו זוכרים שכאשר בזמן השרה שקד רצו להקים ועדת חקירה על רות דוד, אז הטענה הייתה, יש תיק פלילי מתנהל, לא מקימים ועדת חקירה. ואחרי זה סרפים, ואחרי זה פשוט סרפו את התיק. היא הודתה שמרחו אותה. ויש עשרות אנשים שיכול להיות ששבו בחינם בכלא סתם, אולי, ואת רות דוד לא העמידו לדין, זה אני אומר לכם. לא, המשפט מתנהל, למה אתה אומר? בעוד 20, 30, 40 שנה הוא יסתיים גם. הוא יסתיים? כן, למה אתה כזה? אתה צודק. אבל אני אומר, זה בדרך כלל, יותר מזה, ועדה כזאת תבוא, תזמן עדים, העדים יגידו, אנחנו לא יכולים למסור את העדות, כי אנחנו ממתינים להעיד בתיק הפלילי. יש נקודה אמיתית בבעייתיות לנהל הליך ועדת בדיקה בזמן שיש תיק פלילי מתנהל. אפשר גם להתגבר על זה אם מאוד רוצים, אפשר לעשות את ההליך חסוי, אפשר לעשות כל מיני דברים. אין ליועץ המשפטי לממשלה יכולת לעצור ועדת חקירה. אבל, ואני אגיד את זה הכי ברור, אם גנץ היה אומר, אני לא מציית ליועץ המשפטי לממשלה, אני רוצה לקיים את הוועדה, יכול מאוד להיות שהיית מגלה הודעה של התנועה למשילות ודמוקרטיה שתומכת בגנץ, כי באמת הסמכות היא אצלו ולא אצל היועץ המשפטי לממשלה. אבל התנועה לאיכות השלטון הייתה אומרת את זה. זה גם שאלה מעניינת. אבל עוד לפני שהספקנו לספור עד הממד החמישי, כבר הוא הודיע שהוא מתקפל. אז נגמר, הסיפור נגמר. הוא מחכה עכשיו למנדלבליט, נראה מתי מנדלבליט יגיד לו, אולי בהתאם לעומס בפרקליטות, שמעתי שמאוד עמוסים, כי בדיוק הגישו היום איזה 1,100 עמודים בקשה לעניין הטענות המקדמיות בתיקי נתניהו, אז זה מאוד עמוסים שם. יפה, בוא נעבור, רצינו לדבר איתך באמת על המהפכה השיפוטית שעוברת, אתה אומר, למשפט האזרחי. כן. נכון? אבל לפני זה, בכל אופן זה מעניין את הצופים שלנו, פרקליטי נתניהו מגישים בקשה לבטל את כתבי האישום. זה רציני, או זה משחק על זמן, או מה זה? תרגם לי משפטית, מה זה? טוב, אז פה אני, דבר ראשון אומר הערה, א', לא קראתי את כל הבקשה, הבנתי גם שהיא מאוד מאוד ארוכה, וב', אני לא מומחה למשפט פלילי. אחרי ההזרות הללו, ברור שזו בקשה רצינית. זאת אומרת, אנחנו נחשפים לבעייתיות בהליך הפלילי, בעצם אפשר לומר, נחשפנו לאורך כמה מערכות בחירות לבעייתיות בהליך הפלילי שמתנהל נגד נתניהו. הטענה המתבקשת היא הגנה מן הצדק. אני חייב לומר שכל פעם שנתניהו העלה את זה, אמרו, תעלה את זה בפני השופט, הגנה מן הצדק. אז הנה, עכשיו סוף סוף הגיע הזמן הנכון להעלות את הטענה, הגנה מן הצדק, גם בטענות האכיפה הבררנית, גם בטענות להתנהלות לא תקינה מול עדי מדינה. כל הדברים האלו מקומם עכשיו בשלב המקדמי. הסיכוי שלו לקבל הגנה מן הצדק? הסיכוי שלו לקבל משפט צדק בכלל, אני בהקשר הזה מצטט את רות גביזון שאמרה שאין לו. אז מה אני יכול לעשות אם היא אמרה? מסכן ראש הממשלה. בוא נמשיך הלאה. למה אתה אומר שהמהפכה השיפוטית עוברת למשפט האזרחי? טוב, האמת היא שזה באמת אירוע שמתרחש ממש בזמן הקרוב. בראשון בינואר אמורות להיכנס לתוקף תקנות סדר הדין האזרחי החדשות. מי אחראי על זה? שר המשפטים. ניסן קורן, הוא מקדם אותם? אבל הבנתי שזה כבר בעצם נכנס, אני דיברתי עם עורכי דין, וכבר אמרתי נכנס עכשיו, למרות שהם לא בתוקף, כבר עכשיו חלק גדול מהשופטים כבר עברו את ההכשרות ואת ההדרכות, ומתנהגים כאילו הם בתוקף, וזו בעיה בפני עצמה. והבעיה העיקרית בתקנות האלו, אפשר לדבר על הרבה, ואם תרצו, אני ממליץ לכולם לקרוא בטוויטר, יש רשימה ארוכה של כשלים שהציגה פרופסור טליה איינורן, אם יש לכם את הסבלנות, וזה חשוב. ראיתי את הציצים שלה, כן. כן. אבל מעבר לנקודות הבעייתיות, בוא נדבר שנייה ברמת המקרו. ברמת המקרו יש פה תקנות סדר דין אזרחי, שבעצם לוקחות את המהפכה שראינו בעליון, שאומר, בית המשפט מחליט את הכל לפי שיקול דעתו, לא קבול לשום סדרי דין, לשום דבר, פשוט מחליט מה נראה לו צודק וזה מה שהוא מקבל. עושה מה שבא לו, שמחה. עושה מה שבא לו. בדין האזרחי פעם היו איזה 600 תקנות שאותם היה צריך לעקוב, אפשר היה לראות, אפשר היה לטעון שהשופט... אז עוקפים את זה. פתאום צמצמו אותם ל-180 תקנות. יש 5 תקנות בהתחלה שנקראות תקנות, עקרונות היסוד. עקרונות היסוד שהשופט ישפוט לפי הצדק, לפי איך שנראה לו, שהצדדים חייבים לעזור לבית המשפט, במקום שבית המשפט חייב לעזור לצדדים. לא הבנתי. נכון, זה בדיוק שאלה מעניינת. בין היתר, אחת הבעיות העיקריות זה שהתקנות האלו בעצם מייצרות לנו שופטים חדשים. אנחנו יודעים שיש לנו בעיה עם שיטת מינוי השופטים. שיטת מינוי השופטים של היום היא הרבה יותר דמוקרטית ממה שהולכת להיות שיטת מינוי השופטים החדשה. פתאום יש לנו עוזר משפטי שמקבל סמכויות כמו שופט או רשם, והוא מחליט בהכל, אתה בכלל לא רואה שופט. לפי התקנות החדשות, אתה בכלל לא תראה שופט, יבוא עוזר משפטי, אתה לא יודע איך קוראים לו בכלל.
בקובע אחר, אנחנו מתנועה למשילות ודמוקרטיה, מגישים עכשיו עתירה, שגלו לנו את השמות של העוזרים המשפטיים, זה אנשים שאנחנו אפילו לא יודעים להתאפל בתיק שלנו, והם ישפטו, והם יחליטו, והכל בתקנות, ועוקפת כל החוק. אין לך טעם ללכת לבית משפט לפי איך שזה נשמע. תקנה כרטיס הגרלה. לכן עורכי דין אומרים, אל תלך לבית משפט. תקנה כרטיס הגרלה. שמחה רוטמן, אנחנו נרחיב פעם אחרת, אני מצטער, מוסי רודאבי. יש לי בעיה, אנחנו נצא לפרסמות שוב. חזרתם אלינו ואנחנו מכאן עוברים מיד לנגב לבדוק מה קורה עם דרך הפסמים. ערב טוב לדוקטור יואב שלימון, אחראי על התיירות שם באזור, נכון? ערב טוב, עדיין לא דוקטור. לא אמרתי דוקטור, אמרתי אחראי, אבל בסדר. תגיד לי, דרך הפסמים, ראיתי כתבה עליה גדולה, האם באמת הולכים להחיות את הדרך הזאת שנדמה לי הלכה מפטרה דרך הנגב והגיע לאזור הים התיכון? באזור עזה, אנחנו רואים מפת איתור פה, אנחנו רואים את המדרום, כן? היא הלכה לאורך חצה את ישראל בדרום, עם כל מיני אתרים נפלאים, אנחנו רואים את השמות שלהם. האם באמת היא תחזור למה שהיא הייתה בימי קדם? הדרך הזאת היא נכס מדהים. הדרך הזאת היא אחד הנכסים הכי חזקים שיש למדינת ישראל מבחינת תיירותית, ולא, היא לא תחזור למה שהיא הייתה בעבר. מה שהיא הייתה בעבר זו דרך מסחר, ערים פרחו לאורכה, יישובים שונים, תחנות דרכים, עשרות, מאות, אולי אלפי גמלים הלכו לאורכה, מסחר מאוד מאוד עשיר שהתנהל לפני יותר מ-2000 שנה. מה שהדרך הזאת יכולה להיות היום, והיא כבר התחילה, זו דרך תיירותית. יש כאן חוויות מדהימות, יוצאות דופן, שאפשר לחוות בכל מיני רבות. אנשים יכולים להגיע לחוויה מאוד מאוד נגישה, מאוד מאוד יפה, במקום כמו עובדה, לחוויה מסתורית בשבטה, שאלה שתי ערים או עיירות שהשתמרו מאוד מאוד יפה ואפילו עברו שחזור. ומצד שני, אנשים יכולים לעשות חוויה מדברית עמוקה במקומות כמו בור נקרות או בסעדון ורחובות בנגב, שאלה אתרים מאוד מרוחקים ומאוד מבודדים, שנותנים חוויה מאוד מאוד קסומה ומסתורית עמוק בלב המדבר. ומה שמדהים זה שלאורך הדרך ולאורך היישובים מהתקופה הזאת, אנחנו זוכים לראות ולחוות כל מיני סוגים של חוויות מדבריות, מחוויות מאוד מאוד מתוירות ומפותחות, ועד חוויות מבודדות מאוד שדורשות גם מאמץ גדול כדי להגיע אליהן. והמגוון העצום הזה, זה אולי הכוח הכי גדול של הדרך הזאת. יואש לימון, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. חשוב מאוד. שיהיה לכם בהצלחה. ערב טוב לעורך דין מוריס הירש. שלום וערב טוב. הקבינט מתכנס עכשיו לגבי הכיזוז של הכספים לרשות הפלסטינית. יש לך איזה סקופ קטן לתת לנו? להבנתנו הולכים באמת סוף סוף להחליט על הכיזוז. מדובר בסכום מאוד גדול. מה זה הכיזוז? לוקחים מכספי המסנים שמדינת ישראל גובה עבור הרשות הפלסטינית, לוקחים מהכספים האלה את הסכום שהרשאפ משלמת כל שנה למחבלים. עכשיו, הסכום הזה אמור להיות לא פחות מ-669 מיליון שח. השאלה עכשיו, מה בדיוק יעשו? האם יקזזו את הכסף הזה? כנראה שההחלטה היא כן. זאת חובה על פי חוק. אני אגיד לך מה הבעיה עם מה שאתה אומר, כי כשהגעת לפה ראיתי שאתה בא עם רדיו טייפ גדול, ושמעתי את השיר שמתנגן, זה היה עובדים עלינו. תשמע, הסיפור הזה... תשתרף, תן לי מהתופים. אני אפילו לא אבריח צופים. ידיעו שמקזזים מצד אחד, ודרך הדלק, דרך המים, דרך המלות, דרך תיירות, יחזירו להם את הכסף מצד שני. אז הרבה יותר פשוט מזה. יותר פשוט. באפריל, אם אתה זוכר, באפריל, לפני שאבו מאזן החליט לא לקבל את הכסף, שעכשיו הולכים לתת לו בכל מקרה, החליטה ממשלת ישראל להעניק לרשות הפלסטינית הלוואה בסך 800 מיליון שקל. הלוואת קורונה, זה לא באמת הלוואת קורונה, זה מענק קורונה, זה בריבית של אחוז אחד בשנה. גם אבו מאזן מגיע לו, בדיוק, כל אחד צריך לקבל את המתח שלו. מה, חברת האשראי הכי ותיקה בישראל זה ישראבלוף? כאילו, לא מפסיקים לעבוד עלינו, עושים ישיבת ממשלה,
מספרים כמה הולכים לקצץ את ה... לא, שיהיה לך ברור. זה הכסף שלי ושלך. ברור. הפעם זה לא הכסף של כספי המיסים. הפעם זה הכסף שיוצא מהתקציב המיוחד שהקצה הכנסת לטובת ההתמודדות עם הקורונה. למה אתה חושב שזה קורה? מה, כי לנתניהו כל כך רוצה את אבו מאזן, כי הוא אומר, הוא, אם הוא יתמוטט, אז יהיה כאוס, ועכשיו יש לי את העסק עם איראן, ואין לי זמן לזה עכשיו, לבלגן עכשיו ביהודה ושומרון. נתניהו ושרון. לא רוצה לטלטל בכלל את הספינה, הוא רוצה שקט מהצד הפלסטיני. הוא לא רצה את החוק הזה בכלל. לכן הוא לא רצה גם את החוק של הכסף. אבל ציבורית הוא לא יכול להתנגד. לכן היום, כפתת בנובמבר. כפתת בנובמבר. מבטר צריך נתן... להגיד, יום הכרזת מדינת ישראל על ידי האום, היום שהיו בו פרעות אגב, ומדינות ערב, לא מספיק דיברו על זה, אבל זה תעשה פעם אחרת. ודווקא היום, שמעון, מבטר נתניהו על בלפור. לא בלפור הבית, אלא הצהרת בלפור, שנותן את כל שטח ארץ ישראל ליהודים. ואומר, היום הוא מבקש מבגץ לא לפנות את חאן אל-אחמר, בוא נדחה את זה בעוד ש... כמה אנשים שיושבים שם לא עושים כלום, בנו כפר על הכביש, המדינה טוענת כבר 9 שנים לפנות את המקום הזה, לא מצליחים להגיד לשום דבר. למה אני חושב איסה באף עם הכסף? הוא כל הזמן אומר לי נתניהו. הוא אומר לנתניהו, תודה רבה לך, מוריס. הכסף הזה יצא מאיתנו, לא מהרשות הפלסטינית. וכן, היית צריך להביא את המוזיקה מההתחלה. ועכשיו, גלעד צביק, תודה רבה לך. היית מעולה כרגיל. ועכשיו, אראל סגל ובועז גולן, בתוכנית הסיפור המרכזי בערוץ 20. ערב טוב לכם, חברים.